בשנים האחרונות אנחנו התמקדנו בעשייה, חידדנו ודייקנו תהליכים, גייסנו משאבים, טיפלנו בסברי בקבוק, הגדלנו את התפוקות, יצרנו שיתופי פעולה בין המפעלים ובתוכם, למקסום התוצאות העסקיות. ממשיכים להוביל קדימה בגאון. להיות חלק מ-70 שנים של עשייה. להוביל את התעשייה. להיות חלק מקבוצה. ממשיכים לספק פתרונות מגוונים. גם בטכנולוגיה, בקרה ומדידה. קבוצת גאון, בית של תעשייה ישראלית.